עכשיו אתה מבין שאתה יכול להתפלל לעתיד שני. אבל בינתיים מה שעובר עליך, יש לך רק בחירה אחת, קבל את זה באהבה או לא באהבה. בשמחה או לא בשמחה. אבל כל אדם על אדם, למה הוא בעצבות, למה הוא לא מרוצה? כי כל הזמן הוא לא הולך בנקודה הזאת שהבחירה זה קבל באהבה או לא. אלא כל הזמן הוא הולך בהרגשה שהבחירה, לא, חבל, הייתי יכולתי לשנות את זה, יכולתי לשנות, יכולתי למנוע את זה, יכולתי לעשות את זה, הוא לא מרוצה מעצמו, למה עשיתי את זה, למה טעיתי, למה... כל הזמן הוא לא מרוצה ממה שעובר עליו. הוא מאשים את עצמו, הוא חי בהנחה גדולה מאוד. צריכים להבין מה הבחירה. הבחירה זה אם תקבל את זה באהבה או לא באהבה. תפסיק לרדוף את עצמך. אני בטוח שהרופאה הזאת שמסכנה שלוש פעמים קצת אבד בצורה נוראה, בטוח שמה, היא רודפת את עצמה. היא לא מרוצה מעצמה. היא לא אוהבת את עצמה. ברור, פשוט. אז מה זה משנה? קראתי אנשים הכי מצליחים בעולם. והם כל הזמן דיכאוניים. כי זה לא משנה. אדם לא מרוצה מעצמו, לא מרוצה, רודפת את עצמה. ומה שטיפה לא הולך לה כמו שהיא רוצה, אז היא שבורה מזה, ורודפת את עצמה, לא, יכולתי לשנות, והיא עצובה ולא מרוצה. הבחירה, כשעובר לך משהו, הבחירה זה לקבל את זה באהבה, שככה רצון השם. עכשיו, זה רצון השם שאני אעבור את הדבר הזה. ככה אני אהיה את הדבר הזה. זה רצון השם שאני אהיה את הדבר הזה. רצון השם שיהיה לי קשה עכשיו, רצון השם שיהיה לי חסר את הדבר הזה, רצון השם שעכשיו יתעכב לי הדבר הזה. עכשיו רצון השם, לקבל את זה בשמחה. זה רצון השם. או... אבל הבן אדם לא, הוא לא הולך עם זה. הוא לא, לא, יכולתי לשנות את זה. לא, זה תלוי בי. אני לא בסדר. לא, אם הייתי עושה ככה, אז אם, לא, אז לא עשיתי ככה, אז לכן אני לא יכול, לא מקבל את זה באהבה. אני, בקיצור, כל הזמן, עם האני שלו, היי. שכאילו, יכל לשנות את המציאות שלו. אם תתפלל, תבקש מהשם, יתכן, יתכן, לא בטוח. שכבר תקבל תפילתך ותשנה את המציאות לעתיד. אבל עכשיו, בהווה, כל שכן בעבר, מה שאתה אומר, מה שעבר, זה רצון השם. עכשיו, עוד תקבל את זה באהבה באמונה, או לא? הכל צפוי כבר. מה שעבר, זה כבר היה צפוי. השוט נתונה, תקבל את זה באהבה, לא אהבה? או לא באהבה. לשנות לעתיד גם, יכול להיות שתתפלל, וזה לא יספיק התפילות. רק אחרי פעם שנייה שתתפלל, או פעם שלישית, או פעם רביעית. גם אם תתפלל, לא, לא בטוח שזה ישתנה. יכול להיות 20 תפילות, 40 תפילות, עד שזה ישתנה. זה, פשוט הסתכלתי וראיתי, בחסדי השם, שזה המחלה הכללית של כולם. ואיך קוראים למחלה הכללית הזאת? גאווה או כפירה. המהלה הכללית של כולם. קוראים לה גאווה או קוראים לה כפירה. שאדם חי בשום מציאות והוא יכול לעשות משהו. הוא לא חי במציאות שיש בורא בעולם והוא מנהיג את העולם והוא משגיע על העולם וגם בפרטי פרטיות על כל בן אדם בן אדם. והבן אדם צריך להבין, יש בורא, ואני צריך להבין מה הוא רוצה מני הבורא. ועוד דבר שכבר דיברנו מזה, שכשאדם יש לו איזה ניסיון, או קושי, או בעיה מסוימת, מה שעובר עליו, צריך תמיד להחזיק את עצמו באמונה, שהכל בשליטה מוחלטת, של הקדוש ברוך הוא. לבוא לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, תן לי אמונה שהכל, אתה יודע הכל, והכל בידיים שלך. הכל קל לך, אצלך הכל קל. אמנם אני אישית לא יודע מה הפתרון, לא יודע מה העצה, לא יודע איך לעזור לעצמי, לא יודע. אבל אתה,
הכל בשליטה הוא על ידי עצמך. ואתה תעזור לי. אתה תיתן לי את העצה הנכונה, תן לי את מה עליי לעשות, איך להתפלל, גם את התפילות תיתן לי, הכל בידיים שלך. תעזור לי להבין שהכל אתה בשליטה מוחלטת. ברגע, הכל בידיים שלך, אתה יכול לשנות את זה איך שאתה רוצה. ותעזור לי לדעת איך לשנות, איך לעשות, איך להתפלל. לא להתבלבל, לא לשאול שאם אתה לא מוצא עצה, אז כאילו כבר אין עצה. לך אין עצה, אבל כשברוך יש לו עצה. אתה שואל, אם אתה רואה שזה עבוד, אז זה עבוד. לך אני אראה לך שזה עבוד. כשברוך הוא, זה לא עבוד לו כלום. אתה שואל שאם אתה, לפי דעתך, אתה רואה, זהו, אין מה לעשות. לפי המציאות שלך, אתה צודק, אין לך מה לעשות. אבל הבעל הבית, כשברוך הוא הבורד, ברוך שמו, הכל בשליטה מוחלטת, והוא בקלות יכול לעשות הכל. יכול לשנות הכל. אז לכן, תזכור תמיד שהכל בשליטה מוחלטת. ותפנה לבעל הבית. תפנה על הקדוש ברוך הוא. וזו הנקודה שבאים אל האנשים, בקשים אלה עזרה, אבל הם לא באים לשיעורים. הם לא שומעים את הדיסקים, את הקלטות. אז בסדר, מה אוכל להגיד לו בשתי מילים שהוא בא, בשביל כמה דקה, שתיים, מה אני יכול ללמד אותו? אמונה ודעת? מה אני יכול ללמד אותו? עכשיו בא אל הבן אדם, סבל לי סיפור. בסדר, אני קראת השם שלו, נתפעל עליו. בסדר, תדעי, יש לי אמונה, שהכל בא, אני פונה לבעל הבית. אבל הוא עצמו. הוא עצמו. עכשיו נקשו אל האנשים, במצורה כל מיני צלות. בסדר, אבל לשיעור, כמעט בטוח שלא נכנסו לשיעור. אז מה עשינו פה? איך אני יכול לעזור להם? איך אני יכול לעזור להם? אם היו נכנסים לשיעור, כבר היה משתנה להם החיים לטובה. כבר היו קבלים כזה קורה, משהו עם דיסקים. היום הייתי ליד הכניסה של הישיבה, עוצר מכונית. לגשר היהודי, אומר לי, אין, חייב לספר לך. חייב לספר לך בשביל לחזק אותך. אמנם אולי אתה לא צריך חיזוק, אבל אני אספר לך בשביל לחזק אותך. הוא אומר, אחותו, הוא שומע את הדיסקים, את הקלטות, הוא. אחותו, חילונית, חוקה. אמר לה, תשמי, דיבט היפה, אה שלה, אחותי היקרה, בבקשה, תשמי את הדיסקים. טוב, אני שמע. הגיע הזמן להירשם לסמינר. אז אמר לה, תראי, מה אכפת לך להירשם סמינר הדתי? אמרו לו, מה לי ולדתי? בחיים שלי לא שמעתי שום מצווה, שום דבר, לא יודעת כלום, מה לי ולדתי? אמר לה, אבל מה אכפת לך? אומרים שזה סמינר טוב, תירשמי, את לא חייבת ללכת, רק תירשמי, אפילו יקבלו אותך, את לא חייבת ללכת. עכשיו זמן רישום, תירשמי, טוב, שמע לה שלה, נרשמה. הביא לה עוד קצת דיסקים, הגיעה, והיא נרשמה מאוד מאוחר. שבסמינר נשאר רק מקום אחד, ושלושה בנות מתחרות על זה. אז שלחו לה שתבוא למבחן. אז היא לא עצמה, אמרה, מה אני? אם ישאלו את ההלכה הכי פשוטה, היא לא יודעת. מה אני הולכת למבחן? אמרה לה שלה, מה אכפת לך? נו, מה? מה יקבלו אותך? יקבלו, לא יקבלו, וגם את לא חייבת ללכת. טוב, היא הלכה, התקבלה בשלושת הבנות. אז הוא שאל אותה, תגידי לי, מה אמרת להם? אמרתי להם מה ששמעתי בקלטות. אמונה והכל מהשם. מה שמעתי בקלטות? וקיבלו אותה. קיבלו אותה, אבל היא לא רוצה ללכת. אז היא בילה עוד דיסקים, המלאה. והוא התפייל עליה, הלך עשה ככה את בודדות, כי הוא כבר שומע את הדיסקים יותר. והשם אותה בליבה כן נכנסה לה, לסמינר הדתי. נכנסה, היא התחילה כאלה עכשיו את הדתיות האלה. היא משהו מביא להם קלטות, דיסקים, מביא להם, כי זה, הוא אומר, היא מפיצה שם, מפיצה ראשית, ובכלל חזרה בתשובה, והכל בכוח הדיסקים האלה. כמו שכל פעם אני שומעים סיפורים מיוחדים על הדיסקים, אבל כל פעם איזה סיפור ככה באור אחר. מה זה כוח של הדיסקים? מה זה כוח של הדיסקים? גם ששמעתי עוד סיפור של יהודי שעכשיו התקרב, אז לקחת את ה-DVD, והוא התחיל לענות להורים שלו, ומביא להם, ומה זה, כל המשפחה תהיה שתנות. מביא אותם, יושבים, רואים את ה-DVD, מה? את
תעזקים, השתבש בו. אז לכן, שזה באמת, נכנסתי לשיעור בתוך צער. כי אתה שומע צער של אנשים, איך שלא יהיה, אתה, זה מצער אותך, אתה לא יכול, אתה שומע צער וסיפורים קשים. זה מצער אתה בן אדם, מה אתה עושה? יהודי, אתה מרגיש צער של יהודי? ורוצה מאוד לעזור לי, אם כבר בן אדם בא אליי, אשמח מאוד לעזור לו. חשבתי, אמרתי, הקדוש ברוך הוא, שיחזק אותי, שאני אוכל להגיד שיעור. ואז השם תמיד בליבי, שאני כבר אומר שיעור. פשוט כמו כמו השיחה ביני לביניכם. להגיד לכם, הנה, באמת באים אנשים צרות ויסויים, בעיות. אבל ההצעה זה רק לשמוע את הדיסקים, ועוד פעם לשמוע את הדיסקים, והרבה לשמוע את הדיסקים. ללמוד אמונה. ללמוד לקבל את הכל בשמחה, באהבה. ללמוד מה המקום שלך, מה הבחירה שלך. תדע מה המקום שלך. ומה הבחירה שלך. וללמוד איך אתה יכול לשנות לעתיד. רק עד שיהיה לך אמונה חזקה בכוח התפילה. רק עד זה. יש דברים גם ש... אפילו אם אדם מתפלל כמה שתפלל, שיש דברים ש... שאי אפשר לשנות אותם. שזה התיקון של הנשמה הזאת. יש גם דברים כאלה בעולם הזה. כמה אנשים התפללנו עליהם, תפילות בלי סוף, ולא השתנה. הם התפללו על עצמם, התפללו עליהם כבר משפע. דברים שאין לנו מורה, לא תמיד, אז אדם צריך פשוט, אבל אדם שיש לו אמונה, הוא שמח תמיד במה שאומר עליו. הוא אומר, אני את שלי צריך לעשות, אני צריך להתפלל, פלל. אם מה שמרצה, מי ישנה, ישנה, לא ישנה, אז אני שמח במה שאני צריך לעבור. מצידי, מתפלל, מבקש שעושה תשובה, מתפלל, מחפש מעלה לתקן, הכל בשביל לשנות דבר מסוים. אבל כל זמן שלא משתנה, ואפילו, אז שמח, כי זה רצון השם שככה אני אחיה. זה רצון השם. צריכים להבין. לא. פנלתי. אני מודה לשם שבכלל זכיתי להתפלל. עשיתי תשובה, אני מודה לשם ש... נתן לי משהו שאולי לא תהיה לעשות תשובה. השם בכל אופן לא משנה. ככה השם רוצה. שום שאלות אין לנו על השם. שום שאלות אין על הקדוש ברוך הוא. יש התפללנו, ועשינו תשובה, ועשינו את כל השתדלויות. אבל השם רוצה שלא ישתנה, בסדר, שמחים. במה? כשברוך הוא רוצה שככה אני אחיה, שככה אני אעבור את הניסיון הזה, ככה אתה תעשה, ככה... זהו, שמח. שמח, שמח לעשות מה שהשם רוצה. להיות את מה שהשם רוצה שנהיה. ואת האמונה הפשוטה הזאת, שברוך השם, מי ששמע את השיעורים האלה, שמע איזה כל מיני, כל פעם בגוון אחר. רק כבר את הדיבורים האלה שמעתם כמה פעמים, כל פעם בגוון אחר, כל פעם באור אחר. אבל בגלל ש... שזה הבחירה, בגלל זה כל פעם אדם שוכח את זה, כעצה משכיח לו את זה, כי זה הבחירה. באמת, זה הבחירה. לשמוח, ולהיות מרוצה בכל מה שעובר לבן אדם, או חב שלום להיות